עם חיזבאללה יחליט להיכנס בצורה מלאה למלחמה. הוא יתגעגע למלחמת לבנון השנייה. הוא יעשה את טעות חייו. ואנחנו נקה בו בעוצמה שהוא לא יכול אפילו לדמיין. והמשמעות לו ולמדינת לבנון היא הרסנית. אבל אנחנו ערוכים לכל תרחיש. If you like this video, then like, share and subscribe to Mirror Now.